אני נולדתי ימני, ואימא שלי הפכה אותי לשמאלי. עכשיו אני רוצה משהו, יוצא לי משהו אחר. אני רוצה לאכול, ואני לחרבן, אני רוצה לישון, אני מתעורר. אני מתעורר, אני מתחיל לחלום. זה יהרסה לי את החיים. לחיות בארץ הזה, אבל לא להיות ימני, בינינו. לא רק שלא צריך להחזיר שטחים, אלא לא לקחנו מספיק. שיחזירו קודם את הפירמידות שאנחנו בנינו, הלכמניה! עכשיו, כל זה לא היה קורה אם היינו נשארים באירופה. להם הייתה שיטה להסביר ליהודי מי הולך לימין ומי הולך לשמאל! גב האומה